שלום, ברוכים הבאים לפודקאסט של משפחת קשב. בפרק שלנו היום אנחנו נעסוק על חיים עם הפרעת קשב, ילדות עם הפרעת קשב, מתבגרים עם הפרעת קשב ומבוגרים. שמי הילה לוי, מנכ"לית רימון, איגוד המאמנים להפרעת קשב, ואיתי נמצאת כאן באולפן דוקטור זיווה שגיא. שלום זיווה. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך את? טוב. אז זיווה, היום מאוד חשוב לי שנדבר ונעביר את המסר למי שצופה בנו ושומע אותנו. מה עובר בעצם על ילד עם הפרעת קשב, מתבגר, מבוגר, איך הולך המערך הזה של החיים שנולדים כמו כולם, ובאיזשהו שלב עד שמבינים שיש פה הפרעת קשב, איך החיים נראים מהמבט שלך כילדה עם הפרעת קשב, כאישה שחוותה את זה בחיים, איך אתם רואים את העולם במשקפיים שלכם עם החוויות שאתם צוברים במהלך החיים? וואו, זה מסע, לא מבחינת מסע שנוסעים, אלא מסע שנוסעים על הגב. זה מסע כבד מאוד. אני מתחילה את הסיפור שלי כילדה. בעצם הסיפור שלי מספר את הסיפור של אנשים עם הפרעת קשב. כילדה שהייתי תלמידה טובה, אבל אני לא יודעת להסביר איך תמיד היה שם משהו לא ברור, משהו לא בסדר. איך ידעת שזה לא בסדר? את אומרת משהו לא בסדר, איך ידעת? כי גם לא עשיתי מה שציפו ממני. אוקיי. כי גם נתקלתי בדברים והפלתי דברים ונפלתי בעצמי. מה זאת אומרת נתקל בדברים? כחלק מהפרעת הקשב, התחלואה הנלווית שלי עם הפרעת קשב זה איזושהי לקות בקואורדינציה, ביכולת להתנהל במרחב. והלקות הזאת בקואורדינציה גרמה לי להתקל, להעיף דברים, לשבור, ליפול בעצמי ולחטוף ביקורת מהסביבה. אני הייתי ילדה כבר מגיל 0 עם דימוי עצמי מאוד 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 לקוי. אני לא העזתי, למשל אחד הזיכרונות המוקדמים שלי הם שבגן החלום שלי היה לשחק בפינת בובות. מעולם לא העזתי לגשת לפינת הבובות. מה זאת אומרת חלום? זה דבר מציאותי. ילדה באה לגן, רוצה את הבובה הזאת, ניגשת לפינת בובות ומשחקת. אז זהו, שאני אף פעם לא העזתי לגשת לפינת בובות ולשחק. כי אני לא יודעת היום להסביר, אני חושבת שאני יכולה להסביר את זה בדיעבד. אולי חשבתי שלא יקבלו אותי. אולי מבחינת הלקות, יש לי גם לקות חברתית, אולי מבחינת הלקות החברתית לא ידעתי איך מצטרפים לקבוצה. ואני זוכרת אותי עומדת תמיד מהצד, ומסתכלת איך הילדים משחקים בפינת בובות, ואני אף פעם לא העזתי וואו, זה קשה לשמוע את זה, זה נורא קשה. יש לי גם לקות חושית, ואני זוכרת שלא יכולתי לגעת בחומר, בחימר. לא יכולתי לגעת בזה, זה חושתי אותי. יותר, כן. והכריחו אותי לעבוד בזה. הכריחו אותי, ואני לא זו חוויה שאני זוכרת אותה עד היום, את הסלידה הזאת, את התחושה הלא נעימה. אני גם אימפולסיבית וגם היפראקטיבית. בערך בגיל 4 נדרסתי. אני גדלתי ביפו, אבא שלי לקח אותי בשדרות ירושלים, הייתה שם חנות, שמכרו שם משהו לאכול. אני הייתי ילדה מאוד רזה ומאוד קטנה, והוא נתן לי משהו לאכול ולא רציתי יותר, ואימא שלי ישבה בסדרה. עזבתי לו את היד ורצתי לאימא שלי, ונדרסתי. וואו, בלי להסתכל ימינה שמאלה, עובר רכב, משהו, זה כביש. רצתי לכביש ישר ונדרסתי ונפצעתי די קשה. ואני זוכרת אין לי זיכרון מהתקופה שהייתי מאושפזת. היום אני יודעת שהיו לי צלעות שבורות ורגל שבורה. אני אחרי זה זוכרת את הרגל שלי מגובסת עד הירך. והמון תפרים יש לי בגוף שהיום אני מזהה אותם, אבל אני לא זוכרת, אני זוכרת את המכה שקיבלתי, אני זוכרת את הנפילה שלי, ומאז אין לי זיכרון. זאת אומרת היום שילדים הפרעת קשב הם רוצים להגיע מנקודה אחת לנקודה השנייה בכביש באמצע, אנחנו פה אומרים להורים שימו לב, כי לפעמים הם לא רואים את הכביש, לא רואים את המכוניות, הם רק רואים את נקודה ב' שהם צריכים להגיע אליה. אין להם מודעות לסכנה. אז פשוט אין מודעות לסכנה, אז במקום לפעמים לצעוק עליהם ותבינו,
א', שאין מודעות לסכנה, תבינו שזה עניין נוירולוגי, ושההורים חייבים כלים לדעת איך להתנהל עם זה, כי לכעוס עליהם זה לא יעזור. נכון. וזה ימשיך, יחזור על עצמו פעם אחרי פעם אחרי פעם. זאת אומרת, הסיכון רק ילך ויגדל, אנחנו לא פותרים פה כלום. נכון מאוד. בין היתר, אחד הדברים שאני לא זוכרת, ורציתי לטפל בזה בגיל מאוחר, זה את הנושא של הנטישה. כשאני הייתי מאושפזת, אז לא היה מקובל שהאימהות יהיו ליד הילדים, אלא האימהות יכלו להגיע לבית חולים רק בשעות ביקור. ואני זוכרת רק שאימא שלי סיפרה לי, שכששלחו אותה מהמחלקה הביתה, היא הייתה באה מסביב, כדי להסתכל עליי מהחלון, לראות מה קורה איתי מהחלון. וואו. אבל הדבר המעניין הוא, שכשהלכתי לטיפול כדי לעבוד על החוויה של הנטישה, אני לא זוכרת אותה, אבל רציתי, זה בטוח נמצא איפשהו, ורציתי לאבד את זה. יש איזשהו סוג של טיפול, זה לא משנה איזה, וכשהמטפל אמר לי, בואי תדברי על העניין הזה, על התאונה, על זה שנדרסת, תחשבי על זה ותציפי מה עולה לך, והדבר שעלה לי, כשחשבתי על התאונה שאני ילדה רעה. זה הדבר שעלה לי. למה שאת ילדה רעה? כי אני גרמתי להורים שלי צער בזה שרצתי לכביש, בזה שנדרסתי. ובגלל שכשהייתי ילדה, לא הייתי ילדה טובה, כי עשיתי המון דברים שציפו ממני, או לא עשיתי המון דברים שציפו ממני. את יודעת, יש מי שדובר לדינו וישמע אותי, יש בלדינו מושג שנקרא בחור על הבובה. בחור על הבובה זה הבכורה הטיפשה. וזה בין ביטוי שזה רץ ככה בגיחוך, בהומור, בבתים, ותמיד אמרו לי בחור על הבובה, בחור על הבובה, ואני האמנתי להם. אני האמנתי שאני טיפשה. זאת אומרת, מה שהסביבה הזאת עושה, זאת אומרת שהם אומרים, בין אם זה סוג של לץ כזה, בואו נצחק על זה, ואת אומרת שאת התחלת להאמין בזה ממש. אני האמנתי בזה כל הזמן. לא משנה שהיו לי ציונים טובים בבית ספר, אני האמנתי שאני טיפשה. ואז גם יש משהו שגורם לי להתנהל לא נכון, שאני מפילה ושאני נופלת ושכועסים עליי בגלל זה, ואני נושאת את החוויה הזאת שאני לא טובה, שאני טיפשה, שאני עצלנית, שאני... וככה נוצר בעצם דימוי עצמי שלילי שמלווה כל החיים. נוצר דימוי עצמי שלילי שרק הולך ומעמיק, ואני אחר כך מגיעה לתיכון, ובתיכון אני קורסת. כל התעודה שלי כמעט כולה הייתה שליליים מלמעלה עד למטה, כי לא הייתי מסוגלת לעשות שיעורי בית, כי לא למדתי למבחנים, וגם אם פעם או פעמיים למדתי למבחנים, התוצאה שלי במבחן לא הייתה שונה. זאת אומרת, גם כשלמדתי למבחן, קיבלתי את אותה תוצאה גם אם לא למדתי. אז הפסקתי ללמוד, כי מה הטעם ללמוד? הרי במילא לא תצליח, במילא תיכשלי. זה קשה. והתחילו לזלזל בי, ולהשפיל אותי. המורים היו קוראים לי בתיכון, היו קוראים לי לבמה שלהם, לבמה הקטנה שלהם, היו מעלים אותי לשם, מתחילים לשאול אותי שאלות בנוכחות כל הכיתה, וכשלא ידעתי לענות, אז הם היו פונים אל הכיתה וצוחקים עליי. וואו, איזה בושה, איזה קושי מטורף. קושי מטורף. להעמיד ילד בצורה הזאת מול כיתה שלמה ולבייש אותו, זה לשפוך את דמו. אני זוכרת שהיה לי שיער ארוך, ותמיד הייתי יושבת ככה בכיתה, והשיער היה מכסה אותי. ופעם איזה חבר מהכיתה אמר לי, את יודעת, אני זוכר אותך שאת תמיד הסתתרת מאחורי השיער שלך, וזה עיקה בי. פתאום הבנתי שבאמת אני ניסיתי להסתתר מאחורי השיער. קיוויתי שאם השיער יכסה אותי, אז המורים לא יראו אותי, ואז לא יקראו לי ללוח, לא יקראו לי אל הבמה הקטנה שלהם כדי לשאול אותי שאלות. אבל הם ראו אותי, ועוד איך הם ראו אותי. והם זלזלו בי, והם השפילו אותי, והם צחקו עליי, והם התייחסו עליי כמו אל טיפשה. זוכרת שפעם אחת בשיעור אנגלית אנחנו קיבלנו לעשות מין בוק ריפורט כזה בעל פה, לקרוא ספר ואחר כך לספר את הספר בעל פה בפני הכיתה, ואני קראתי ספר באנגלית, נכון, לא ברמה של אוקספורד, אבל קראתי ספר באנגלית, ואז סיפרתי אותו בכיתה. המורה הסתכלה עליי במבט מזלזל, ואמרה לי בפני כל הכיתה, נכון שקראת את הספר בעברית ולא באנגלית? וואו. אלה הם חוויות שהן חוויות... איזה רע זה, כמה זה נורא, זה נוראי עד שילד משתדל ואוסף את עצמו בכל הכוחות, ועוד עם הפרעת קשב, כמה שזה קשה שאת מדברת על הקושי שהם אוספים את עצמם.
לבוא ולהגיד דבר כזה, זה מוריד את הילד לרצפה, כאילו הוא אומר לעצמו, אז בשביל מה אני אתייעץ? אני כאילו אשתדל פעם הבאה, בשביל מה אני אתאמץ? לגמרי, וגם אני מאמינה להם, שאני טיפשה, שלא יצא ממני שום דבר. אמא שלי לפעמים הייתה אומרת לי, תסתכלי על עצמך, מה יצא ממך? שום דבר לא יצא ממך, מי יתחתן איתך בכלל? אז נכון שאני בטוחה שהיא לא התכוונה לזה, אבל אני ספגתי את המילים האלה, כל מילה ומילה פשוט חרצה בי חריץ בלב, ואני באמת האמנתי שאף אחד לא ירצה אותי, שאף אחד לא אוהב אותי, ששום דבר לא יצא ממני. אבל מה המטרה באמת של אמא שלך הייתה? שהיא אמרה את המילים האלה? היא כל כך רצתה לעודד אותי, כל כך רצתה לתת לי מוטיבציה. אני יודעת, אמא שלי הייתה אישה מדהימה. אבל מה יצא מזה בסופו של דבר? היא אהבה אותי, אבל אני רק ירדתי ויותר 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 מבחינת הדימוי העצמי שלי, יותר ויותר ויותר לתאומות. הדימוי העצמי שלי בעיני עצמי השני מין עכבר מרוט ומכוער חסר ערך שאף אחד לא רוצה, שהוא מיותר בעולם. אז זאת אומרת, הורים היום, אם אני עוצרת אותך שנייה, שמדברים ככה עם הילדים של, אם לא תלמד, אם לא תשקיע, מה יצא ממך, מה יהיה ממך, מי יקבל אותך לעבודה, מה זה החיים שלך, שהם כאילו רוצים להוביל אותו מנקודה מסוימת לנקודה אחרת, לראות עם פרספקטיבה אחרת, גדולה על החיים, אז זאת אומרת, הם עושים טעות איומה, הם בעצם גורמים לילדים האלה, להבין שאם אני אימא שלך, ואני לא מאמינה בך, אז זה לא שווה כלום. אז כמה צריך בתור הורים מאוד מאוד להיזהר בדיבור הזה ובאמרה הזאת, כי זה גומר את הילדים מבפנים. זה גומר את הילדים. עכשיו זה מעבר ללהיזהר. זה גם צריך ללמוד שפה חדשה איך לדבר עם הילדים האלה. כי גם אם מחמיאים להם, אוזניהם ערלות למחמאות, הם לא שומעים את המחמאות. כי הפרעת הקשב היא זאת שמנהלת אותם. החוויה של הכישלון, החוויה של חוסר ערך, החוויה של האכזבה. כל חיי חוויתי כילדה מאכזבת. ילדה מאכזבת שאף אחד באמת לא רוצה בה, אף אחד לא אוהב אותה. אפילו ההורים שלי. זיווה, את אומרת דברים קשים, זה נורא קשה לשמוע את זה. את יודעת, אני הייתי מתבגרת, שחייתי עם החוויה הזאת שאף אחד לא אוהב אותי, אף אחד, הייתי בטוחה שאין לי אף אחד בעולם. למרות שהיו לי חברות והיו לי חברים, אבל לא באמת האמנתי שזה ממקום שמישהו אוהב אותי, אלא זה מקום כי אני שם, כי אני נמצאת, אני נקלעתי לשם. הייתה לי חברה מאוד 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 טובה, אנחנו עד היום חברות. ויום אחד שאלתי אותה, חיה, תגידי, אם אני אמות את תבכי? זאת השאלה ששאלתי אותה. היא אמרה לי, בטח, והתחילה לבכות. אני חושבת שזה קרה לפני 60 שנה, כשדיברתי, אולי 50 שנה לפני כשדיברתי איתה על זה. זה חרוט בי כאילו שזה היה אתמול, אני לא שוכחת את זה. כי פעם ראשונה פתאום בחוויה שלי מישהו אומר לי, אני אוהב אותך. מישהו אומר לי, מקרה לך מה שאני אמות. לפני 50 שנה, ויש היום ילדים שברגע הזה שאנחנו מדברות פה, חווים את אותה חוויה הזאת. את אותו דבר. בדיוק אותו דבר, והם הולכים לבית ספר עם תחושה שאף אחד לא אוהב אותי, ושהמורה משפיל אותי, ושאמא שלי אומרת לא יצא ממני כלום, ומה יצא ממך? והם ילדים מבריקים, ויש להם פוטנציאל מטורף. אותו דבר. רק שלא עוזרים להם להרים את זה. אותו דבר. אז בזמן הזה שאנחנו מדברים עכשיו, יש ילדים בדרך הביתה, או בבית, או בלימודים, שחווים את אותו דבר, וחושבים על עצמם בדיוק, כי מה שאת מתארת ילדות עם הפרעת קשב. ילדות עם הפרעת קשב, סבל רגשי. אני כשהייתי ילדה מאוד אהבתי לקרוא. אז כשאנחנו מדברים על הפרעת קשב, זה מצד אחד המוסכות וקשיי קשב, שהיה לי מאוד קשה להקשיב בכיתה. מאוד השתעממתי בתיכון, ולא הצלחתי להקשיב. למה לא הצלחת להקשיב? כי מה? כי זה שיאמם אותי, המורים שיאממו אותי. אז מצד אחד היה לי קשה להקשיב כי השתעממתי, ומצד שני קראתי ספרים, 2 ספרים ביום יכולתי לקרוא. איך את מסבירה את זה? כי זה בדיוק הפרופיל של הפרעת קשב. כי כשמעניין לנו משהו, אנחנו שם יכולים להיות שעות על המרוכזים. ולהיות הכי מוצלחים בעולם. שעות על גבי שעות. ואני ברחתי על הספרים. אני ברחתי על הספרים מתוך המצוקה הרגשית שכאב לי. וואי, אבל זה מדהים אותי שאת אומרת את זה, שאת ברחת על הספרים. היום לאן הילדים האלה בורחים, זיווה? הבני נוער עם הדימוי העצמי השלילי. אולי למסכים, אבל עדיין... לסמים? לסמים קלים, ואחר כך לצערנו לסמים קשים, לאלכוהול, לגמרי. לחפש ריגושים במקום אחר, לגמרי. או שלילד מתבגר שנפלט ממערכת של בית ספר, או ילדים עם הפרעות קשב שנזרקים לישיבה, לא משנה איפה, אז מגיעים להידרדר לרחובות, ושם הפשע כאילו מחבק אותם, ששם מקבלים, הנה אתה תצליח, תעשה עכשיו שוב פעם את אותו דבר,
כמה צריך להיזהר במקומות לא להגיע לזה? את יודעת שלפני, אני חושבת שאולי 15 שנים, עבדתי עם מתבגר, קסם של ילד, מתבגר עם הפרעת קשב קשה. והוא הגיע לשלב שהוא התחיל לחתוך לעצמו את האזור הזה, ברח לי איך קוראים לזה, התחיל לחתוך לעצמו. זאת אומרת, את האור, קרוב לשורש כף היד, האזורים האלה להכאיב לעצמו. בדיוק, ולא במקום של, זה לא היה ניסיון אובדני, אלא זה היה ניסיון להכאיב לעצמו פיזית, כדי להקעות את הכאב הרגשי. ואז כשפתחנו את זה עם ההורים שלו, הוא בכה ואומר, אתם לא מבינים, אני כלום, אני שום דבר, אני אפס, אני רק רוצה להכאיב לעצמי כדי לא להרגיש את זה. וואו, ולא להרגיש כמה קשה. אני אפס. מאוד קשה. וואו, זה נורא קשה. כמה ההורים צריכים להיות ערים כל הזמן. יש לך ילד עם הפרעת קשב, מתבגר במיוחד עם הפרעת קשב, 2 אצבעות על הדופק. כל הזמן על הדופק. כל הזמן. ולא לחשוב שאם אתם רואים את הילד שלכם הולך לחברים ומבלה שהכל באמת בסדר. שהוא באמת כיף לו ונורא טוב לו. חייבים לעבוד על פתיחות, על שיתוף, להיות חברים של הילדים, כן לשמור על גבולות, כן סמכות, כן אנחנו הורים, אתה צריך לכבד אותנו מהמקום שיש היררכיה, אבל אנחנו גם חברים, ואנחנו הכי פתוחים בעולם לדבר, כי אם אתם לא תהיו שם, הילד יכול להיות במצוקה נוראית, ואתם לא תדעו את זה. ואז יום אחד המנהל אומר בקריזה, שבמשרד החינוך החליט על תפקיד חדש בבתי הספר, ועל תפקיד של יועצות חינוכיות. זו הייתה פעם ראשונה שהחליטו על תפקיד כזה של יועצות חינוכיות בבתי ספר. אז מה הם עשו? הם לקחו את המורה לפילוסופיה, שהייתה לה חצי משרה, ואמרו לה, בחצי משרה הנותרת, את תהיה היועצת החינוכית. ואז הוא אמר בקריזה, יש יועצת חינוכית בבית הספר, אתם יכולים לבוא, לשפוך את לבכם, יש מישהו שיקשיב לכם. ואני החלטתי ללכת, אמרתי, אני נורא במצוקה מזה שאני לא עושה שיעורי בית, זה מכאיב לי, כי אני יום יום בבית הספר, יום הבטחתי לעצמי שאני אכין שיעורי בית, יום אני כל פעם נשבעתי לעצמי, אני הבטחתי לעצמי, אני נדרתי, הייתי מגיעה הביתה, זורקת את התיק והולכת לבלות עם חברות, ולמחרת שוב נדרתי את זה ושוב, ואף פעם לא עשיתי שיעורי בית. ואז הלכתי ליועצת החינוכית, אמרתי, אני צריכה לשפוך את ליבי, אני צריכה עזרה, אני צריכה איזושהי תמיכה. וואו, עד שעזרת אומץ גם לעשות את זה. עד שעזרתי אומץ, ואמרתי לה, את יודעת, אני לא עושה שיעורי בית, אני רוצה לעשות שיעורי בית. היא זרקה אותי מהחדר שלה, בבושת פנים, כי אני עצלנית, ואני טיפשה, ושתלכי לעשות שיעורי בית אם את באמת כל כך... כאילו, מה הבעיה? תעשי שיעורי בית, על זה את באה אליי? זרקה אותי מהחדר שלה בכזאת השפלה. מה עבר עלייך באותו רגע? מה הרגשת? שהנה. שוב פעם. שהנה. אף אחד לא מאמן. גם אני האמנתי להם שאני לא שווה כלום. הנה, עוד עדות לזה שאני לא שווה שום דבר. וואו, ומה באמת, בואי שנייה נפתח סוגריים, מה באמת הקושי ילד בא מבית ספר? יש לו הפרעת קשב, ולאח שלו אין הפרעת קשב, שתיהם קיבלו שיעורי בית. צריכים להגיע, לפתוח מחברת, להתחיל לעשות שיעורים. יש מכלול של קשיים שעלולים לגרום לזה שהילד לא יעשה שיעורי בית. אחד הגורמים המהותיים הוא הגורם הנוירולוגי. יש במוח שלנו איזשהו אזור שכשהילד אומר לעצמו תעשה שיעורי בית, אותו אזור מזהה את המטלה הזאת של שיעורי הבית כאיום. ומהרגע שהוא מזהה את המטלה הזאת כאיום הוא גורם לקיפאון. גורם לקיפאון, לחוסר יכולת תפקוד, זה כמו שיתוק. והילד הולך לבלות עם חברים, והילד משחק למטה, והילד משתולל, והילד יושב בבית וקורא ספרים או משחק בלגו, והוא כל הזמן אומר לעצמו, תעשה שיעורים, הוא לא יעשה שיעורים, כי פיזיולוגית, המוח שלו יצר אצלו איזשהו מין שיתוק כזה, קיפאון. זאת אומרת, הוא כן רוצה. הוא מאוד והוא רוצה. היה מת לשבת כמו אח שלו ולפתוח מחברת ולהתחיל לעשות את השיעורים. כל כך רציתי. אבל לא יכולתי, ואני לא הבנתי שאני לא יכולה. לכן ייחסתי את זה לזה שאני עצלנית, ייחסתי לזה שאני טיפשה. וגם אם למדתי, בגלל שיש לנו גם
יש כאלה, לא כולם. שלי יש גם בזיכרון. גם אם למדתי אז לא הצלחתי לאחסן את המידע הזה בזיכרון, אז גם במבחן לא זכרתי כלום ממילא. אז הנה אמרתי לעצמי, הנה את רואה תוצאות כאלה, הישגים כאלה, כל התעודה שלילי. אם את טיפשה, הנה עובדה, כולם אומרים שאת טיפשה. זה מוכח. וככה גדלים, להיות ילד ונער, מתבגר, מבוגר, לצאת לזוגיות אחר כך קשה, כי מי ירצה אותי? מי ירצה אותי, ואז... כי אני לא מוצלח. אז תראי כמה זה נורא. כאילו, אני אומרת, מהגיל הקטן, מגיל החביון של יסודי, הם לא מתחילים, אפילו לפני, מהגן, הם לא מתחילים לטפל, פשוט מגדלים ילד עם דימוי עצמי נמוך, מרוסק, ועוד עוזרים לרסק לו, שלא יצריכים לך שום דבר, ויש לך פוטנציאל לא ממומש. אני אומרת, די להשתמש במילים האלה כבר, כאילו, די עם הפוטנציאל הזה, די. לי אף פעם לא אמרו שיש לי פוטנציאל לא ממומש, אף פעם, אני יודעת אני מדברת עם ילדים, מתבגרים, עם בוגרים, על המשפט הזה, פוטנציאל לא ממומש, כולם רועדים מזה, זה משפט כל כך קשה, אבל לי אף פעם לא אמרו שיש לי פוטנציאל לא ממומש, כי לא היה לי שום פוטנציאל. אף אחד לא ראה את הפוטנציאל שלי. וזיווה, היום, בוא נספר מי את. היום יש לך? בואי תגידי מה. אני סבתא, אני אימא, יש לי נכדים, ואני... בוא נדבר על התארים האקדמיים, אני רוצה לבוא למקום הזה, כאילו... את יודעת, אני פחות, את מכירה אותי, אני פחות מחשיבה. לא משנה, בשביל ההורים ששומעים אותנו עכשיו. נכון, אז מישהו אמר, בשביל מי שיש לו הפרעת קשב, את מעוררת השראה. חד משמעית, לילדים יש לכם תקווה. נכון, בדיוק. ולהורים, שימו לב מה אתם עושים בדרך. יש לי תואר ראשון בהצטיינות ממכללת אורנים, יש לי תואר שני בהצטיינות מאוניברסיטת תל אביב, ויש לי תואר שלישי מאוניברסיטה בארצות הברית, אז זהו, אז לא, רגע, לא זהו, והיום אנחנו בתוך רימון, איגוד המאמנים להפרעת קשב, את נשיאת האיגוד להפרעות קשב, אז הורים, שימו לב, לאן אפשר להגיע? אני מאמנת, ואחרי שלמדתי אימון אישי להפרעת קשב, אז גם פיתחתי את התחום הזה, ופיתחתי את המתודולוגיה. נרחבת את השיטה, ופיתחת, והיום אנחנו עוזרים למאות, אם לא אלפים כבר של משפחות, וילדים ומתבגרים. אז זאת באמת הבשורה, כי אני בעצם, כשאני עומדת בפני אנשים, אני מהווה השראה, אני אומרת, עם כל הסיפור הזה, אפשר להגיע באמת להצלחה, שהיא הצלחה זיווה, כמוך יש עוד כמה שהם מאוד מוצלחים, אבל לא מדברים על זה, אז גם מכאן אנחנו מזמינים את מי שיש לו הפרעת קשב, וגדל כילד עם הפרעת קשב, והוא נושא היום משרות בחירות, והגיע מנקודה מאוד נמוכה לנקודה מאוד גבוהה, הוא מוזמן באהבה שנערך אותו בפודקאסטים. אני מכירה, יש לי רופא, רופא מומחה שלא נצטרך להגיע אליו, שבאחד הבעיות שהיה לי איזה פריצת דיסק רצינית בגב, שהייתי צריכה, רופא עם הפרעת קשב, אחד הבכירים בארץ, הוא יוצא מהמעלית, הוא מאחר למוזמנים שלו במרפאה, מהמעלית הוא רץ ריצה מטורפת לכיוון החדר, הגעתי, הכל בסדר, קבל את כולכם, והוא חזר מחדר הניתוח, והוא התעכב שם, ואני אומרת, תבינו, זה רופא מומחה, רופא בכיר, אני לא אגיד מי ומה ההתמחות, כי יש אנשים שישר יקלטו את זה, אבל מוכשר, אינטליגנט, חכם ברמות על, אחד מהבודדים בארץ בהתמחות הזאת, ויש לו הפרעת קשב. זאת אומרת, זה ילדים שגדלו, זאת אומרת, זה אותם ילדים עם הפרעת קשב, עם אותם בעיות, עם אותם סימפטומים, אולי היה לו מזל שהיו לו הורים שדיברו אליו אחרת, ותמכו והשקיעו בו ונתנו לו, ויש הורים שיש להם ילד שהילד שלכם יכול להיות בדיוק אותו רופא כזה, אותו מומחה כזה, אבל זה בידיים שלכם, תדעו לעצב את זה, תדעו לומר את הדברים הנכונים. וגם תבינו את החוויה של הילד, מה עובר לו בתוך הרגשות שלו, במכלל לא רגשות. זה אומללות ללא קץ. זה נורא, את מתארת את זה עכשיו, ואני מנסה לחשוב על זה, ומתחילת השיחה, ולי, גילוי נאות, אני אומרת את זה בכל הפודקאסטים, אין לי הפרעת קשב, אבל אני נשואה לבעלי שיש לו הפרעת קשב, ו3 מתוך 4 ילדיי עם הפרעת קשב, ובכלל כל אדם שאין לו הפרעת קשב, מאוד קשה להבין, כי אני אומרת, אוקיי, עמדת מול הבית בובות בגן, ואת לא ניגשת לשחק, אז למה? אז תבואי 5 דקות לפני שכולם באות, תשתלטי על הבית בובות הזה, ואת אומרת, לא, אני לא שם, או כאילו, תשתלבי, אז אחת לקחה, אז אוקיי, גם אני רוצה את הבובה הזאת, אז אני אחרייך. זה לא שם, את אומרת. אחר כך כשהייתי אימא, ניסיתי לפצות על כל החסכים שלי, בלקנות לילדות של הילדה שלי, יש לי בת אחת, לקנות לה בית בובות, אבל היא בכלל לא התעניינה בבובות יותר, היא אהבה פאזלים וזה. ואז אני מתחתנת בגיל 19, אני עם רוני, ואני בטוחה שהוא לא אוהב אותי.
אבל הוא רוצה להתחתן איתי וזה בסדר, מספיק טוב, אני אוהבת אותו מאוד ואני בטוחה שהוא לא אוהב אותי, כי מי אוהב אותי? למה מגיע לי שיאהבו אותי? ואני נושאת את הדימוי הזה שגם שאני מכוערת. וואו, איך נכנסים למערכת זוגית ככה? גם כשאני מכוערת, בטח למה אף אחד לא ירצה אותי. את יודעת, אני זוכרת גם, כשהייתי נערה, איזה בחור רצה, התחיל איתי נקרא לזה. אז אמרתי לו, למה אתה מתחיל איתי? יש לי חברה בלונדינית, בוא אני אכיר לך אותה. אז אמר לי, אבל אני לא רוצה, את מוצאת חן בעיניי, אני לא האמנתי. מה לא ראית? מה לא ראית? לא, אני אגיד לך מה ראיתי. ראיתי כיעור. ראיתי ילדה דוחה. אמרתי לך, עכבר דוחה, זה מה שראיתי במראה. אבל יש ריג'קטים מהסביבה, מישהו בא ואומר לך אני רוצה. זה לא משנה, זה בכלל לא משנה. אותו דבר, את יודעת, בן אדם רוצה להתחתן איתי, מוביל אותי לחופה, מתחתן איתי ואני בטוחה שהוא לא אוהב אותי. ועדיין את לא בפנים, לא מאמינה? לא מאמינה. וואי, זה קשה נורא. ואני בטוחה שאני לא שווה. תראי כמה פעמים אני אומרת לך בפודקאסט, וואי זה קשה, כי לבוא ולהבין, יש פה קושי מטורף, ואנחנו בצד השני, שאין לנו הפרעת קשב, אנחנו חייבים שנייה אחת לעצור, וללמוד את זה, ולהבין את זה, בין אם אנחנו כהורים בין אם אנחנו בכלל חיים, אנחנו חיים היום בהרמוניה, בסביבה, שיכול להיות העמיתה שלי יושבת לצידי במשרד עם הפרעת קשב, יכול להיות שהבן שלי עם הפרעת קשב, שהבן זוג שלי, וכמו שכל הזמן אומרים להפרעות קשב, לכו לטיפול, וקחו ריטלין, ותעשו, גם אני היום רוצה להרים את המודעות, שאתם, אין לכם הפרעת קשב, אבל למישהו מהסביבה שלכם, במיוחד מדרגה ראשונה, יש הפרעת קשב, אתם מחויבים לבוא וללמוד את זה. ולהבין את זה, כי עובר משהו על הצד השני שלכם, על זה שנמצא לידכם, על זה שאתם חיים איתו ביום יום. אז לפני שאני אמשיך בסיפור שלי, אני רוצה לדבר על העניין הזה, על המנגנון של ההסתרה. עכשיו אני ילדה שחושבת נערה, שאני חושבת שאני טיפשה, ושאני מכוערת, ושאני חסרת ערך, ושאף אחד לא רוצה להיות חבר שלי. עוד אפילו שנים אחרי זה, אני זוכרת את עצמי עוד בגיל 50 פלוס, שכשהייתי חשבתי לאחור על עצמי כנערה, היו לי המון חברות, עוד אז בשנים האלה הייתי בטוחה שהם היו אני הייתי טפילה, לא בגלל שהם היו חברים שלי כי הם רצו להיות, אלא אני הייתי טפילה ולא הבנתי למה הם הסכימו לגרור אחריהם את הילדה חסרת הערך הזאת. ככה ראיתי את עצמי. אבל אני רוצה לדבר על ההסתרה שהם מגייסים כשיש להם דימוי עצמי כל כך נמוך, כשהם חושבים שהם אפילו מפלצות הם חושבים על עצמם. היום אני יכולה להגיד, שמעתי את זה לא פעם מאחד המתאמנים שלי, מתבגר עם הפרעת קשב, שאחרי התפרצות של כעס הוא בא לאמא שלו ואמר לה, כן, אני מפלצת, זה מה שאני, כאילו את אומר דבר כזה עם דמעות בעיניים, כמה הוא שונא את עצמו באותו רגע. זה לא רק באותו רגע, זה כל הזמן. שונאים כל הזמן, שונאים את עצמם. וכשיש דימוי עצמי כזה שלילי, אתה חייב איכשהו להסתיר את זה מפני העולם, גם מפני עצמך, אבל מפני העולם. ואז אתה יכול להציג איזושהי דמות שאתה לא, כלפי חוץ, כדי שאף אחד לא יגלה שאתה כלום, שאתה אפס, שלא רק שאתה אפס, אלא מפלצת, חלאה, בן אדם נורא והיום. וואי, את אומרת מילים מאוד מאוד... אבל זה מה שאת אומרת שמרגישים מבפנים. זאת אומרת, ההפרעה השקופה הזאת, שאנחנו יודעים שהפרעת קשב היא שקופה, כי הם נראים כאחד האדם לכולם, אבל כל מה שאת מספרת שקורה בפנים, קורים שם הדברים מקצה לקצה. קצה לקצה, ולמה אני רוצה לדבר על ההסתרה? כי זה מסר להורים. כי מה קורה? הורה יכול לבוא להגיד לי, מה, הילדה שלי מלאת ביטחון עצמי, אומרת, איך את יודעת? היא אומרת, אני ילדה שווה, אני מאוד חכמה, אני מאוד מצליחה, אני מאוד מוצלחת. הם אומרים את זה מהפה לחוץ, כדי להסתיר את מה שהם שווים. אני אינטואיטיבית, איכשהו גייסתי לעצמי דימוי של סנובית, כשהייתי נערה. כאילו אני מתנשאת מעל כולם, ואתם ואפסי עוד, אני ואפסי עוד, ועכשיו אם אמרו לי את סנובית, אז הרגשתי סיפוק מאוד גדול, זה סימן שהם חושבים שאני מישהו, ואז הצלחתי להסתיר את זה שאני כלום וכלום וכלום. אז אם הורים אומרים, רגע, אבל הילד שלי נראה נורא שמח, אבל אם אני אומרת לילד שלי, למה עשית כך וככה, אז הוא אומר לי, לא אכפת לי, ומה אכפת לי,
תדעו לכם שזה לא באמת מה שהוא חווה בפנים, אלא זה רק מהפה לחוץ, זה מנגנון של הסתרה, כדי שאף אחד לא ידע מה הם חושבים על עצמם. זה צף ועולה באמת בתהליך של האימון, אז כל הדימוי העצמי שלהם צף ועולה, כי הם מאוד עסוקים בלהסתיר. המון, אפילו מאמנות שאני מלמדת ומכשירה מאמנות, אז הן אומרות לי, אוי, פגשתי ילדה, וואי, מה זה מלאת ביטחון עצמי? ואני תמיד אומרת להם, אל תיפלו בפח, זה מנגנון של הסתרה, זה כדי להסתיר באמת את הדימוי הכל כך חבול שיש לנו, את התחושה הזאת שאנחנו כלום, העצב התאומי הזה שיש בתוכנו, כי אנחנו מיותרים בעולם. את יודעת מה מזכירה לי, שבאחד השיעורים שראינו בכיתה שעשית הדרכת הורים, אז העלית איזשהו נושא, והייתה אחת מהמשתלמות שעל איזה נושא שהוא לא פשוט, שלא הפסיקה לצחוק, צחקה וצחקה וצחקה, וכל הכיתה אחרי זה אמרו לה, תגידי, מה את צוחקת? זה נושא רגיש, זה לא פשוט, והיא לא הפסיקה לצחוק, ואז בסוף השיעור היא באה אלייך, ומה אמרה לך? לא זוכרת, אבל היא אמרה לך שזה בכלל לא הצחיק אותה, זה לא היה מצחיק, אבל נכון. היא פשוט חוותה את זה על הבשר שלה בבית עם הילדים, שהיא לא ידעה איך להתמודד עם זה, אז היא צחקה על זה, אבל בפנים היא הייתה אחרת נכון, לגמרי, נכון. כאילו שזה בדיוק ההסתרה מהכיוון ההפוך. נכון, בדיוק, נכון מאוד, נכון מאוד. ואני ממשיכה בסיפור שלי, ואז מגיעים 3 ילדים לעולם. 3 ילדים מדהימים. את יודעת מה, אני אגיד לך עכשיו, בסייפה, שאני הייתי אימא מדהימה, אני עדיין אימא מדהימה. אני אימא מלאת חום, מלאת אהבה, מלאת נתינה, אבל בגלל הפרעת הקשב שלי, בגלל זה שהפרעת הקשב שלי יצרה אצלי מחשבות שליליות אוטומטיות, לסיפור שלי שאני כישלון בכל דבר, אז אני כישלון בזוגיות, ואני כישלון באימהות, ואני חושבת על עצמי שאני אימא מפלצת. זאת אומרת, זה לא עובר עם השנים. זה לא עובר, אם זה לא מטופל. זה לא יתנתק אחרי בית ספר, מה שהמורה אמרה, זה פשוט ממשיך. אם זה לא מטופל, זה לא עובר. אני חושבת על עצמי שאני בת זוג נוראית לרוני, והוא מסכן שהוא התחתן איתי. ואני חושבת לעצמי שאני אימא נוראית, ואיזה מסכנים הילדים האלה שהבאתי אותם לעולם, שאני פשוט, סליחה על הביטוי, דופקת להם את החיים. וואי, זה קשה. ושאני מכוערת. וואי, זה קשה ושאני לשמוע חסרת את זה. ערך, ושאני טיפשה, ושאני כלום, ושאני אפס. ואני זוכרת... ואף אחד לא יודע מה קורה לך בפנים. ואף אחד לא יודע. בנבחי ליבך, אף אחד לא אף יודע מה קורה שם בפנים חוץ, בעומק. כלפי חוץ הכל אז נראה. אדם הולך עם תיק על הגב של אשמות ודימוי עצמי כבד, ואת קמה בבוקר, והתיק הזה עלייך, ואת ישנה עם זה, אף אחד לא יודע מלבדך. אף אחד לא יודע. וכלפי חוץ הכל, אני אימא, אני בת זוג, אני ראייה, אני עובדת, וכלפי חוץ נראה שהכל תקין. תקין, אישה. הסתרה 100 מתוך 100. הסתרה. ויום אחד אני הולכת, אני אפילו זוכרת בדיוק את הנקודה שבה הייתי. עברנו, סיפרתי שגדלתי בקיבוץ, ורוני ואני ביפו, ורוני ואני אחרי שהתחתנו עברנו לקיבוץ. אני זוכרת את הנקודה שבה הייתי. ואני אומרת לעצמי, את יודעת, אדם שרצח, והוא נידון למאסר עולם, אחרי 24 שנים יש לו סיכוי לחנינה, הוא יכול לקבל חנינה ולהשתחרר מהכלא. ומנקים לו שליש, הוא גם מתנהג טוב, נכון, תלוי, כאילו במקרים. אני אומרת לעצמי, לך, אין סיכוי לחנינה. וואו. את אסירה בתוך הגוף הזה, את אסירה בתוך הראש הזה, את אסירה בתוך הפנים האלה, את אסירה בתוך החיים האלה בלי שום סיכוי לחנינה. זה מאסר עולם בלי שום סיכוי. שפטת את עצמך עד הסוף. עד הסוף. עד הסוף. ואני חיה, את יודעת, יש לנו חברים לרוני ולי, ואני יודעת לצחוק, ואני יודעת לשיר, ואני יודעת בפנים. את בכלא של עצמך. בכלא של עצמי, בלי שום סיכוי לחנינה. ואת גם שופטת את עצמך בכלא הזה. שופטת את עצמי. קשה, כמה אני אגיד קשה היום? בואי, זה כאילו לראות את זה מבחוץ. אז אני אומרת, הורים, תבינו מה הולך. יכול להיות שהילד שלכם מסתובב ככה, ואתם לא מודעים לכלום. ואז הוא שותה, ואז הוא מעשן. שאת אומרת שזה עושה את התהליך של הדופמין במוח, נכון? ואז הוא בורח לכל מיני מקומות. ואנחנו צועקים עליו על הסיגריות, למה אתה מעשן, ואיך אתה חוזר עם אלכוהול, ככה אתה מסריח מאלכוהול בלילה, ולא מבינים מה עובר על הילד הזה. או שיש לך ניסיון אובדני, שאתה מנסה את פרקי הידיים, לחתוך את פרקי הידיים, כי הכאב הוא כל כך גדול. אני חושבת
בית ספר, תיכון, לא משנה, ישיבה, איפה שילד נמצא, זה המסגרת הכי משמעותית בשבילו. זאת אומרת, מה המורים אומרים עליי, מה המנהלים אומרים עליי, מה המשגיחים אומרים, לא משנה, מכל הכיוונים. ואם שמה דואגים בכל יום, במרכאות, לנרמל אותם, ולהוביל אותם למצוינות על ידי זה שדורסים אותם. בדיוק. ועל ידי זה ששופטים אותם, והורסים להם את הדימוי. אני משתמשת במילים מאוד נקיות, כי אני מאוד כועסת, אבל עכשיו אני תופסת את עצמי, כאילו, אתם דורסים את הילדים האלה. דורסים. ומה אתם חושבים, שתביאו אותם לתוצאות בצורה הזאת? אתם עושים יותר גרוע. והם לעולם לא ישכחו את אותה מורה, אותה מורה, שצחקו עליהם בפני כל הכיתה. את בטח זוכרת את המורה הזה שהעמיד אותך בפני כולם, או את המורה הזאת שאני לא מאמינה בך, בשביל מה באת לפה, אז יאללה תלך לעבוד, במקום ללמוד. ואת המורה להיסטוריה, אז מורים, שימו לב, יש לכם בידיים את השרביט, או לקח את הילד הזה לגבהים ולהגיד לו, אני מאמינה בך, ואתה תצליח, ואני פה בשבילך, ואני מוכן, הוא לא ישכח אותך כל החיים שלו, מאשר ולהגיד, יאללה, לא יצא ממך שום דבר, עוד יום, לקחת את הרטלין היום או לא לקחת? יש הבדל עצום בגישה הזאת. מה הילדים האלה שהיו רוצים יום יום? למי בכלל יש את הזכות לדבר אליהם בצורה כזאת? בואי, זה בני אדם בפני עצמם. למה לא רואים את האישיות הזאת? אנחנו מדברות על ההורים, שתחשבו על הילדים שלכם, שהם הולכים לבית ספר, והם שואלים, יום יום, שואלים את נפשם, שהאדמה תפער את פיה ותבלע אותם, כי הם כל יום הולכים למקום כל יום חוטפים. נוראי. אני בתור אימא, היו מזמינים אותי כמעט כל שבועיים, לדבר על הבן שלי, ושום דבר לא היה עוזר, עד שיום אחד המנהל בא והתפרץ עליו מולנו, והוא צעק עליו, ואני הייתי אימא צעירה, ואז הוא אמר לו במילים האלה, אני מתבייש מההורים שלך, די, אני לא יכול לזמן אותם כל שבועיים, בשבילהם תפסיק, בשבילהם, הם עוזבים את הכל, הם באים לפה, אני מתבייש מהם, מה אתה לא רואה? את יודעת מה הוא עשה באותו רגע? הוא לקח את הרגליים שלו ויצא מהחדר. ואת יודעת מה אני עשיתי? קודם כל אני הייתי בהלם, אבל אני מיד קמתי ויצאתי אחריו. אמרתי לו, אני יודעת, אני אוהבת אותך, אני יודעת שקשה לך, גם לנו קשה. בוא נחשוב ביחד מה אנחנו עושים. אני פשוט יצאתי אחריו באותו רגע. בעלי כן נשאר לשבת שם, כי תשמעי, המנהל לא עשה כביכול משהו רע, אבל מצד שני יש פה איזשהו זעזוע רציני, אבל אני יצאתי ישר אחריו החוצה. אני חושבת על הילד הזה שהם חסרי ישע, חסרי ישע. והם לא יכולים לעשות כלום עם הסיטואציה שבה הם חיים, והם חוטפים כל יום, שוב ושוב ושוב. אז עכשיו, הורים שאתם שומעים את זה, ואתם מבינים את הלקות הנוירולוגית, כמו שזיווה דיברה בתחילת הפודקאסט, למה זה קורה, כמו שדיברנו על השיעורי בית, ואיפה זה יושב. תבינו היום שאתם חייבים להיות הסנגורים של הילדים שלכם. אתם חייבים להיות הסנגורים שלהם, אין דרך אחרת. אתם חייבים להיות שם בשבילם. אז אתם חייבים להיות הסנגורים של הילדים שלכם. ואתם חייבים לקחת אותם לאיזשהו תהליך. גם אם אתם מחליטים לקחת אותם לאיזשהו טיפול רגשי, המטפל חייב להבין בהפרעת קשב. חייב זאת הסלקציה הראשונה, שבוחרים מטפל, לא אם אתה גר קרוב או אתה לוקח 100 שקלים פחות, ולא לקחת כל טיפול רגשי, ולא כל הדרכת הורים. ולא כל הדרכת הורים. נכון, זה חייב להתמחות בהפרעת קשב, אני יודעת, כי רק קודם כל הרבה הורים אומרים לי, במקרה הטוב, שהילד היה שנים בטיפול רגשי ושום דבר לא עזר. לא עזר, אנחנו היינו שנים בטיפול פסיכולוגי, הוצאנו הון תועפות, זה לא עזר. כי זה פסיכולוג, נכון, יש לו ידע בהפרעת קשב, ובתור הורים צעירים שאין לך ידע, וכולם מתקיפים מכל הכיוונים, תקחי אותו לטיפול, תקחי אותו. לקחנו, אבל זה לא עוזר, כי לעבוד עם ילד כמו כולם, גם יש לו פה בעיה רגשית, פה בעיה, קשב, חביבי, קשב זה עולם אחר לגמרי, המוח עובד אחר לגמרי. אתה לא יכול להביא אותו, גם אם אתה רוצה לאותן נקודות, שאתה מנסה כביכול לנרמל אותו, להיות ילד אחר. זה לא שם. צריך להתחיל להבין את זה. נכון, גם כמטפל אתה חייב לדעת מה המקור להתנהגויות של הילד, ולא לייחס לזה כל מיני מקורות שהם לא רלוונטיים, כמו מקורות רגשיים, כמו שבא מטפל שסיפרתי על זה בפודקאסט הקודם, מטופל שאמר יש לי פאסיב, אני פאסיב אגרסיב, ואני הייתי צריכה ללמד אותו שהוא לא שום פאסיב אגרסיב, אלא יש לו הפרעת קשב, הוא פשוט שוכח, כשאשתו נותנת לו מטלות הוא שוכח, והוא לא מבצע את המטלות לא בגלל שהוא מעניש אותה, אלא בגלל שהוא שוכח, הוא היה המום מזה.
זאת אומרת, אם המטפל היה מסביר לו שיש פה לקות נוירולוגית, ואיך אנחנו מקבלים כלים להתגבר על המצב הזה, ובוא נסביר לצד השני שזו הפרעת קשב, ואיפה זה נוגע. לבוא ולהגיד דבר כזה, זאת אומרת, אני חושבת שאנשים צריכים הסמכה לבוא ולטפל, יש לכם הסמכה בקשב, תטפלו, אין לכם, בואו תלמדו, כאילו אל תעשו טעויות לאנשים. אני פעם שמעתי איזה פסיכולוג בכיר, דוקטור בפסיכולוגיה, מטפל, פסיכולוג קליני, שמעתי הרצאה שלו והוא עלה לבמה ואמר את המשפט הבא, אני לא אשכח את זה לעולם. הוא אמר, יש לי מטופל שאני חב לו 4.5 שנים מחייו, כי עשיתי עליו את כל הטעויות האפשריות בגלל שלא הבנתי מה זאת הפרעת קשב. ויש הרבה כאלה שעכשיו יושבים בטיפול, ויש להם הפרעות קשב, ולא קיבלו את האבחון הנכון, והם עדיין שורפים שנים. במקרה הטוב הם שורפים שנים, במקרה הפחות טוב הם מקבלים דיאגנוזות מחרידות. מחרידות גם מאניה דיפרסיה, ובעיות פסיכיאטריות אחרות שהם לא שם. אפילו פסיכיאטרים שלא מבינים בהפרעת קשב. הגיעה לה איזה צעירונת מדהימה עם הפרעת קשב, והיא אומרת לי, אני לוקחת תרופות כי יש לי מאניה דיפרסיה. אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, כן, הפסיכיאטר הבחן אותי, ואז שלחתי אותה לאבחון אחר, והפסיכיאטר שהוא מומחה להפרעת קשב, הוא התפלץ, אומר, אין לך שום מאניה דיפרסיה, זה בדיוק הסימפטומים של הפרעת קשב. מתביני שמקבלת טיפול לא נכון. פסיכיאטריות לא נכונות. וואו, וזה נזק מטורף זה יכול לעשות. בוודאי, זה מסוכן ממש. אני שמעתי מישהו עם הפרעת קשב, שקצת יש לו עניינים של קיצון וקצת רגשי, ויבחנו אותו עם הפרעה דו-קוטבית. נכון, זה מאניה דיפרסיה, הפרעה דו-קוטבית. כן, אבל באדם מסתובב על הגב שלו עם הסטיקר, יש לי הפרעה דו-קוטבית. נכון. חס ושלום יש לו מאניה דיפרסיה. ומקבל תרופות פסיכיאטריות, זה מסוכן. אז אני רוצה להמשיך אבל בסיפור שלי. כשסיימתי תיכון, חשבתי לעצמי שהצלחתי בכל זאת לסיים עם בגרות בממוצע 62. אז אמרתי לעצמי, יאללה, אולי נלך ללמוד באוניברסיטה, אם יש לי בגרות, למה שאני לא אלך ללמוד? נרשמתי לאוניברסיטת בר אילן, גרתי אז ביפו, נרשמתי לאוניברסיטת בר אילן, להיסטוריה, אחרי סמסטר אחד עפתי, כי לא עשיתי שיעורי בית, כי לא ביצעתי את המטלות, כי לא הגשתי עבודות, כי לא למדתי למבחנים. כי לא הגעת מכוונת, איך לומדים לתואר עם הפרעת קשב? עפתי אחרי סמסטר אחד. זה היה, הייתי בת 19, בת 20. אמרתי לעצמי, טוב, אני בטוח נכשלתי, כי היסטוריה זה לא עניין אותי. אני נרשמתי שנה אחרי זה לאוניברסיטת תל אביב, לתנ"ך וחינוך. תנ"ך וחינוך זה היה נורא מעניין, זה היה ממש מעניין, תנ"ך ולשון, סליחה, כל כך מעניין זה היה, מאוד נהניתי, אבל למרבה הפלא, אחרי סמסטר, עפתי, כי לא עשיתי שיעורי בית, כי לא הגשתי מטלות, כי לא למדתי למבחנים, כי לא, עפתי אחרי סמסטר. לא עמדת בקריטריונים. כן, זה בדרך אגב, זה מאוד מאפיין, סטטיסטי זה מאוד מאפיין הפרעת קשב, גם אלה שכבר התקבלו ללימודים אקדמיים, הם לא מחזיקים אחרי סמסטר או סמסטר וחצי. לא מחזיקים מעמד, רובם. רק 15% מאלה שיש להם הפרעת קשב בסוף מצליחים לסיים תארים. אחוז מאוד נמוך. מאוד נמוך, 15%, כי אם אנחנו אומרים רגע, מתוך כל אלה שיש להם הפרעת קשב, הם היו צריכים להיות בקריטריונים של האוכלוסייה. ואז אני אומרת לעצמי, הנה, נכשלת באוניברסיטת בר אילן. גם פה, כאילו לא מספיק כל מה שהיה כל החיים. נכשלת, הנה. אז אלה המסמרים האחרונים במסגרת של התמונה שאומרת שכתוב עליה את אפס, את כישלון, לא יצא ממך כלום. ואני ככה נוסעת, אנחנו מתחתנים, עוברים לקיבוץ, נולדים כבר 3 ילדים, ובקיבוץ יש לנו חברים הקרובים שלנו שכנראה מאוד זיהו את היכולות שלי, התחילו להגיד לי, לכי ללמוד, תפני לקיבוץ, תנו לכי ללמוד. טוב, אמרו לי לכי ללמוד, אני אנסה. אני כבר אימא ל3 ילדים. הקיבוץ שולח אותי לעשות אבחונים של אבחון מקצועי, הכוונה מקצועית. ואני הולכת, אני נוסעת לירושלים, מכון הדסה, אני גרה בעמק יזרעאל. נוסעת לירושלים 6 פעמים, כל פעם 1.5 שעות, אבחונים רורשך, ואבחונים פסיכולוגיים, ושיחות עם זה, ושאלונים, בסוף כל האבחונים האלה, אני מקבלת מכתב הביתה, וכתוב שיש לי אינטליגנציה מאוד גבוהה. הם ממליצים לי ללמוד את כל לימודי הביולוגיה, כולל רפואה, הם ממליצים לי ללמוד מתמטיקה באוניברסיטה, הם ממליצים לי ללמוד מחשבים באוניברסיטה, הנדסת מחשבים.
מה קורה פה? ואדריכלות נוף. ואני מסתכלת על הפתק הזה ואני אומרת, איך הצלחתי לעבוד עליהם? יואו. אבל קחי את זה למחמאה. אחרי כל כך הרבה זמן, איך הם לא עלו על זה שאני אפס ואני כלומניקית? איך הצלחתי לעבוד עליהם? איך הם יכולים לחשוב שיש לי אינטליגנציה? איך הם יכולים לחשוב שיש לי בכלל יכולת ללמוד ביולוגיה ורפואה ומתמטיקה? איך הצלחתי לעבוד עליהם? קוראים לזה בספרות המקצועית תסמונת ההתחזות, שזה מאוד עלול לאפיין הפרעת קשב. שהם באים נניח לרעיון עבודה והם מאוד מרשימים, ואחר כך הם אומרים לי, עבדתי עליהם, הצלחתי לעבוד עליהם, הם התרשמו ממני מאוד, הם קיבלו אותי לעבודה, אבל הצלחתי לעבוד עליהם. הם לא באמת גילו מי אני. זה רק שאלה של זמן עד שיגלו שאני כלום ואני אפס. זאת תסמונת ההתחזות, שאני לא משנה כמה אני מצליח, בחוויה שלי אני מתחזה. דרך אגב, קודם דיברנו על, באחד הפודקאסטים הקודמים, דיברנו על זוגיות, הרבה מהם לא הולכים לזוגיות, לא מצליחים למסד זוגיות, כי כשהם רואים שמישהו כבר מתאהב בהם, הם בורחים כי הם מפחדים שהם יגלו מי הם באמת. שהם יגלו, שבן הזוג שמתאהב בהם, יגלה את האמת, כי עד עכשיו זה היה התחזות. וכשהוא יגלה את האמת, אז הוא יברח, אז הם דואגים לזה שהם יברחו קודם, לפני שעה. אבל מה האמת? האמת שהם אנשים טובים. שהם כלום. אבל אנשים שכיף להיות איתם. אבל אני מדברת על החוויה הפנימית שלהם. מה אנחנו רואים מבחוץ ומה את חווה מבפנים. יש פה פער תהומי. תהומי, אבל אנחנו מדברים על החוויה הפנימית שלהם היום. זאת המשימה שלנו. שאנחנו נבין מה החוויה הפנימית של אנשים עם הפרעת קשב. אני כל הזמן מקשה עלייך עם שאלות ווואו ואיך וזה, שאנשים יבינו, כאילו, אני קודם כל מדברת למי שיש הפרעת קשב, תבינו מהמקום שאני לוקחת את המקום הזה עכשיו כביכול של מי שאין לו הפרעת קשב ולא מבין, למרות שאני אשת מקצוע ואני מבינה, אבל אני רוצה להעביר את המסר עכשיו, שיש פער מטורף, אז אל תכעסו, כי אנשים לא מבינים את ההפרעת קשב, לא יודעים מה זה תסמונת ההתחזות, לא יודעים שהמגדלה קופאת, לא יודעים שקשה, כמו שאנחנו נדון אתכם לקו זכות, תדונו גם את הצד השני, שלא מבין אתכם ולא תמיד יודע מהי הפרעת קשב ומה הקשיים. בואו נדבר על זה, בואו נבנה את הגשר הזה, שתתחילו לשתף אבל קודם כל אנחנו צריכים לטפל בהם, הם לא ישתפו והם לא יספרו, כי הם עסוקים נורא בהסתרה. אז מה התפקיד שלנו כהורים? מה התפקיד שלנו? את מספרת שהגעתם לקיבוץ והיו חברים שהם פשוט זיהו את הפוטנציאל שלך. היה לך מזל. לא, זה היה חצי מזל, כן? כי כשהלכתי לקיבוץ ואמרתי להם שאני רוצה ללמוד, אז אמרתי להם שאני מבקשת שישלחו אותי לסמינר למורות, לא כי בסמינר למורות אני אצליח, ואני לא אצליח במתמטיקה ובמחשבים ובביולוגיה, אלא בסמינר למורות יש סיכוי יותר קטן שאני אכשל. לא לסיכוי יותר גדול שאני אצליח, אלא לסיכוי הקטן שאני אכשל. כי שם במתמטיקה וביולוגיה וברפואה זה סיכוי, 100% סיכוי שאני אכשל. גם בסמינר כנראה אני אכשל, אבל סיכוי יותר קטן, סיכון יותר קטן נקרא לזה. ואז הלכתי לאמא שלי וסיפרתי לה בשמחה שנרשמתי לסמינר, והסתכלה עליי בחמלה אדירה, ואמרה לי, זיוולה, למה לך להיכשל עוד פעם? וואו. אני נפגעתי עד עמקי נשמתי, אני לא שוכחת את העלבון שהנה עוד פעם אומרת לי שאני לא שווה. היום אני מסתכלת על זה מנקודת מבט אחרת לגמרי. שכביכול לאמא שרצתה לדאוג לך, שלא תתאכזבי עוד, והנפילה לא תהיה קשה יותר, שלא תתרסקי. היא ראתה אותי בתיכון, שתעודה שלי כל הזמן. היא ראתה אותי אחר כך באוניברסיטת בר אילן, והיא ראתה אותי באוניברסיטת תל אביב, היא ראתה את האכזבות, היא ראתה את ההתרסקות שלי, היא כל כך רצתה להגן עליי, שאני לא אתרסק שוב, אבל אני ראיתי את זה ממקום של חוסר אמון, של עוד פעם היא אומרת לי מה יצא ממך. ומה ילד צריך? איך אומר הרב קוק? כל ילד צריך מבוגר אחד שיאמין בו. תהיו המבוגר הזה, ריבונו של עולם, אני צועקת את זה להורים, תהיו המבוגר. ושאת מספרת על הזוג חברים האלה שזיהו את הפוטנציאל שלך בקיבוץ, איך כותבת נעמי שמר בשיר, אנשים טובים באמצע הדרך, ואיתם אפשר לצעוד. אני אומרת, והיה לך את המזל הזה, שהיו לך את האנשים הטובים באמצע הדרך. יש הרבה ילדים שאין להם את המזל הזה, של אנשים טובים, ושאיתם אפשר לצעוד יד ביד, כי הם טובים
בואו נהיה אנחנו הטובים לילדים האלה. כמה ילדים יושבים היום בכלא לנערים, כמה ילדים לא שפר עליהם מזלם, ולא היה להם מישהו לצעוד איתם, ובטח לא מבוגר אחד שיאמין בו. והם נמצאים היום בכלא לנערים, שבאמת אני אומרת, 90% מהם עם הפרעת קשב, זיווה? כמה הסטטיסטיקה היום מדברת? היום הסטטיסטיקה מדברת על כמעט 100%. כמעט 100%. לא היה שם אף אחד באמצע הדרך. לא היה להם יד לצעוד, להחזיק יד ביד. ולא היה מבוגר אחד שיאמין בו. זה כל כך קרוב לילדים האלה ליפול, וללכת לפשע, ולרחוב, ולסכנות. תעצרו, זה בידיים שלכם. לא להגיד, אין מה לעשות, הוא הלך וככה, וזה המזל. לא, ממש לא, זה בידיים שלכם. תעצרו את זה, תחבקו, תהיו שם. גם שהם נופלים, וכמו שאת מספרת נכשלים, אני מאמינה בך, ואת תצליחי. ולא נורא. איך אומרים, 7 יפול צדיק וקם, 200 פעמים תפלי, את תקומי. אני איתך. וחייבים לקחת אותם לטיפול. לטיפול, גם הילדים לטיפול או לאימון, וגם ההורים להדרכת הורים. זה צריך להיות משני הכיוונים. האימון האישי ממש מציל את הדימוי העצמי שלהם, ממש. דרך הכלים של העצמה שעובדים עם ילדים, זה ממש מציל את הדימוי. שזה שלב א' באימון של העצמה. זה לא רק ילדים, נכון, זה לא רק ילדים, זה ילדים מתבגרים וגם בוגרים. מבוגרים, שאת מספרת שאת כבר אימא לילדים וכולי, ויוצאת לעשות תואר אחרי שהילדים נולדו וכולי, ושוב פעם, אם לא הייתה את העצמה, מה העצמה הזאת הייתה אצלך? אנשים שהאמינו בך, שהם מה זה זיהו את הפוטנציאל שלך? היום את כבר דנה לקו זכות. לגמרי, הייתה לי אימא צדיקה, היא אהבה אותנו, את אחותי ואותי, אהבה ללא תנאי, היא עשתה בשבילנו הכל, אני לא ארחיב כאן את אבל היום את מצליחה לסלוח לה, יש ילדים שעד היום לא סולחים להורים שלהם. נכון, וזה גם חלק מתהליך שצריך לעשות, להבין חייבים לטפל בזה. גם במקומות האלה, כשההורים אומרים דברים קשים, ושההורים אומרים לך, למה לך להיכשל, או מי יתחתן איתך, או מה יצא איתך, מה יצא ממך, כשהם אומרים את הדברים האלה, זה מתוך באמת ייאוש, באמת רצון לעזור, ולא ממקום של לרמוס אותך או לפסול אותך. זה תהליך שצריך לעבור. ואז סיימתי גם תואר שני בהצטיינות, ומה שקרה הוא שלפחות את הנישה הזאת של לימודים, דרך ההצלחה שלי הבנתי שאוקיי, עם לימודים אני מסתדרת, אני יכולה. אבל עדיין אני אימא כושלת, אימא מפלצת ובת זוג כושלת. זה לא נרגע. לא נרגע. ועד שהגעתי למקום של האימון האישי, וזה הציל את חיי. זה הציל את חיי, כולל איזשהו פעם אחת, תקופה שהלכתי למטפלת, ואמרתי לה, אני חייבת לטפל בעצמי, חייבת לטפל בחוויות שלי, במה שאמרו לי. היא שאלה אותי 2 שאלות, שהן היו שאלות מכוננות, שהן הצילו לי את החיים. כשסיפרתי לה על מה שאמא שלי אמרה לי בזה, והיא שאלה אותי, תגידי, אמא שלך עשתה איתך דברים גם טובים? יכולה לזכור את הדברים הטובים שאמא שלך עשתה איתך? ואני, פתאום זה היה כמו לפוצץ עוגה ענקית. אמא שלי אהבה אותנו, היא ישבה איתי שעות ליד מכונת תפירה ולימדה אותי לתפור בסבלנות אין קץ. היא הייתה אמא חמה, היא חיבקה ונשקה. היא במטבח ישבתי איתה והיא לימדה אותי איך מנקים עופות ואיך מנקים דגים. פעם, כשאתם עוד לא הייתם בעולם, אז ניקו עופות ודגים. והיא לימדה אותי והיא שרה לי והיא סיפרה לי סיפור. הייתה אמא מופלאה. אבל שוב, אני לוקחת את זה להפרעת קשב. למה אני הלכתי עם הסיפור הזה שאף אחד לא אוהב אותי ושרק אמרו לי לא יצא ממך שום דבר? כי זה המאפיין של מחשבות שליליות אוטומטיות. ברגע שהמוח, קוראים לזה סכמות חשיבה, ברגע שהמוח שלי ייצר את המחשבה שאף אחד לא אוהב אותי, הוא כל הזמן היה עסוק בלחפש עדויות שהמחשבה הזאת נכונה. ואת כל מה שאמא שלי עשתה בשבילי, את כל האהבה שהרעיפה עליי, את כל האהבה שאבא שלי הרעיף עליי, הוא זרק הצידה ונשאר רק עם הסיפור שהנה אמרו לך שאת לא שווה, הנה אמרו לך שלא יצא ממך שום דבר, הנה אמרו לך שמי יתחתן איתך או מי ירצה אותך, נשאר עם הסיפור הזה. וברגע שהפסיכולוגית שאלה אותי את השאלה הזאת, היא אפשרה לי להציף את כל התמונות שאף פעם לא התייחסתי אליהן. את כל האהבה הזאת שקיבלתי במשך השנים האלה שגדלתי מילדות עד גם כשהייתי אישה בוגרת, שעוד אמא שלי ליוותה אותי כאישה בוגרת. השאלה השנייה הייתה שהיא שאלה אותי, זה כשאני הייתי נערה מאוד התרחקתי מאמא שלי ומאחותי. הייתי נערה שיצרה בגלל הפרעת הקשב שלי וגיל ההתבגרות יצרתי נתק מהן. תוך כדי זה המחשבה שאף אחד לא אוהב אותי וכו' וכו'.
והם שתיהן היו עסוקות בכל מיני עניינים וזה, ואני הייתי מנותקת לגמרי, לבד לגמרי. אבא שלי נפטר כשהייתי בת 14, והייתי לבד לגמרי בעולם, לבד. וכשהמטפלת שאלה אותי, תגידי, אם היית מבקשת מאמא שלך ואחותך להצטרף לפעילויות שלהם, הם היו אמורות לך לא? אמרתי לה, מה פתאום? הם היו שמחות אם הייתי מצטרפת. פתאום הבנתי שאני זאת שיצרתי את הנתק. הם היו כמאות לזה שאני אהיה חלק מהם. זה חלק גם מהפרעת הקשב, מהמחשבות השליליות האוטומטיות. זהו, אז אני הגעתי למקום שהתחלתי לאמן הפרעת קשב, וזה שינה לי את החיים. ואנחנו מדברים על זה שאפשר לטפל בזה, וכמו שאת מלמדת שאפשר לייצר רשת נוירולוגית חדשה. רשת נוירולוגית, זה שינה לי את החיים, כל הדפוס של המחשבות שלי, להבין כמה הייתי אהובה כל החיים שלי, כשחשבתי שאף אחד לא אוהב אותי. זה לא בקלות, זה תהליך שעוברים, אבל אפשר להגיע לתוצאות. תהליך, להבין איזה אימא מדהימה הייתי, התפתחתי בזה, להבין כמה רוני אוהב אותי. לקח לי שנים להבין שאני אהבת חייו. כי התחתנתי והייתי בטוחה שהוא לא אוהב אותי. אז המסר הוא שיש תקווה. לא סתם מישהו אמר עליי שאני מעוררת השראה, אני מעוררת השראה בכל התחומים. גם בהבנה של הערך שלי, להבין שיש לי ערך מאוד גבוה. בגיל מאוחר התחלתי להתייחס אל עצמי כיפהפייה. הייתי יפהפייה, נערה יפהפייה, צעירה יפהפייה. עד היום את יפהפייה, זיווה. אז בגיל מאוחר, תרשי לי לומר. סליחה, אבל אני יודעת. איזה כיף לשמוע את זה. כיף לשמוע את זה היום. אז המסר שלנו בפודקאסט היום זה באמת התקווה. קודם כל תבינו אותם, גם אם הם נמצאים בהסתרה, אז מה זה חשוב, אני אלופה, אין לי בעיות, הכל טוב, הכל תקין. זאת הסתרה. תבינו שבפנים, בתוך הדיבור הפנימי הסמוי, מתחולל עצב מאוד גדול וקושי מאוד גדול, בעיקר העצב הזה והדימוי הכל כך חבול, ומצד שני גם יש תקווה. יש תקווה, יש ביטחון. עבודה נכונה אפשר להביא אותם אל השמיים. מקסים. אז זיווה, אני רוצה לומר לך המון תודה רבה היום, שבזכותך הצלחנו ולו במעט לצלול לתוך עולמם של הפרעת הקשב, לתוך החוויה שמהילדות לנערות ולבגרות, זה לא משהו שמתאפשר כל יום. תודה רבה על החשיפה הזאת. תודה רבה על המקום הנפלא הזה, ולהבין שגם שצללנו עכשיו לתוכם וראינו והבנו מה המוח עושה להם, כאילו לאיפה הפרעת הקשב הזאת לוקחת יחד עם זה ועם כל הקשיים. אנחנו מדברים על ההורים, על שתתחילו להבין את זה יותר, לראות את זה יותר. הרי ההורה, כל המטרה שלו היא מטרה טובה וטהורה, והם אוהבים את הילדים, אבל לפעמים, אני אגיד משפט מאוד קשה, שהדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות. אפשר להוביל את הילדים האלה לכאן או לכאן, צריך לדעת ולהיזהר, ולעשות את הדברים נכון. ולהבין שיש בשורה, שיש כלים, שיש טיפול, שזה מה שאנחנו עושים במשך שנים ברימון, ולהביא את הבשורה הזאת. אז תודה רבה רבה, ובעזרת השם שנהיה בשליחות טובה לעזור לעוד משפחות ולעוד ילדים, לצלוח ולעבור חיים תקינים, כי מגיע להם לחיות טוב. תודה רבה שהייתם איתנו, נתראה בפרק הבא.